אז ניטל זה היום שבו הוא נולד. הנצרות דרך אגב היא לא התפשטה גם לא בחייו, בטח שלא בהיוולדו שהוא היה תינוק, אלא כל האגדות האלה שהוא, איך אומרים, שהוא בן של אלוקים, וזה, זה התחילו להאמין בזה בתקופות יותר מאוחרות. היה יהודי אחד בשם פאוול, שהוא לא היה נקרא פאוול בי דיפולט, קראו לו שאול. אבל הוא היה חלק מהקאט הזאת של הנוצרים, והוא ראה שהנצרות קשה להפיץ אותה, היא לא תופסת. אז מה הוא החליט לעשות? זה 200 שנה דרך אגב אחרי, אחרי שהוא נולד. נצרות התחילה בתור קאט, היה מתי מעט, היה קשה מאוד להבדיל בינם לבין היהודים, כיוון שהם היו שומרים בהתחלה את כל המצוות. את רוב המצוות, בוא נגיד ככה, הם היו שומרים שבת, היו שומרים תקנות של חז"ל, היו גם כופרים בחלק מעט של הדברים. ולכן, אבל הם נהיו כמו קאט קטנה שאימה ליהדות, אבל לא היה לה שום משמעות, כי הייתה כל כך קטנה מבחינה מספרית, שלא, היא לא הבטה שום סכנה. אבל שהפאוול הזה, שאול לשעבר, החליט, היה בן אדם מאוד חריזמטי, אז הוא החליט להפיץ את הנצרות. אז מה הדבר הראשון שהוא החליט לעשות? הוא אמר, אי אפשר לשכנע אנשים, עול מצוות כל כך גדול, אף אחד לא מוכן לקחת עליו. אז הוא פרק את כל המצוות מהנצרות. פרק את הכל, הוריד את הכל, שלא צריך שום דבר. לקח גם כמה טקסים של עבודת זרות, שעד היום עושים אותם בכנסיות. כל מיני כנסים שמכניסים עלים, אני יודע, בתוך הפה, כל מיני עניינים, שזה חלק מעבודות זרות עתיקות, גם חלק עם המים, וכל מיני מנהגים שיש להם, זה נובע מטקסים של שבטים פגנים עתיקים שהיו עושים את הדברים האלה. אז הוא הכניס כמה דברים כאלה בשביל הכיף, מה שנקרא, ואז אנשים התחילו לעלות על האונייה, והנצרות התחילה להתפשט. אבל ההתפשטות הכי מסיבית של הנצרות, אתם יודעות מתי קרה? שזה הוא נולד, שהוא גדל. לא, לא, גם לא אצל פאוול. פאוול נתן את הפוש הראשוני. כאשר הקיסר קונסטנטין באימפריה הרומית אימץ את הנצרות כדת הרשמית של רומא. ורומא אז היה לה השפעה מאוד מסיבית על הרבה מדינות אחרות בעולם. ואז התחילו כל הצרות של היהודים. הצרות של הרדיפות ושל כל העניינים שזה הנצרות הסבה לנו. ודרך אגב, עד כמה, תבינו עד כמה הנצרות לא הייתה פופולרית בהתחלה ברומא, שהאקשן הכי גדול מה היה? לראות אחד מקאט הנצרות נאבק בחיות טרף שלא אכלו הרבה זמן, לראות אם הוא מצליח או לא. זה היה הקרב, היו שמים בן אדם מול חיות מורבות, וכמובן בקולוסיאום היה קורא אותה לגזרים. כן? אז זה היה התענוג של הרומאים, אבל באיזשהו שלב הנצרות התחילה לגדול שם ולתפוס ולתפוס ולתפוס, עד שגם הקיסר עצמו בערוב ימיו הוא התנצר, וכמובן הוא אישר את זה בתור הדת הרשמית, ואנחנו יודעים שמאז היא המשיכה להתעצם וזה ופפפפפה, והיה הרבה מסע אצליו וטבחו ביהודים, כי ראו ביהודים את האויב הכי גדול שלהם. הרי היהודים הם האנטיתזה של הנצרות בצורה מוחלטת. וכל השקר של הנצרות בנוי על האמת של היהדות. ומי שמסתכל על האמת של היהדות, מיד הוא פוסל את השקר של הנצרות. ולכן בהתחלה גם כן, הנוצרים שמרו את כל המנהגים היהודים. פסח, פסח היה בפסח, לא פסחה כמו שלהם, שזה לא בפסח, זה הקיסר, הוא זיז את זה אחרי זה. אחרי זה, בתקופת היותר מאוחרת, הזיזו את המועדים, ושבת הם שמרו, ואחרי זה שהם ראו שהיהודים לא מצטרפים, אז במקום, הם החליטו לשנות את העניין, והם קבעו שיום המנוחה של הנצרות, באיזה יום זה? ראשון. ראשון. אותו דבר גם דרך כלל. צהריים ביום שבת. לכתחילה הם היה ביום שבת, החוקים, לפי החוקים שלהם. אם נלך, הם רצו לשמור את התורה בהתחלה כמה שיותר קרוב, ראו שזה לא הולך, התחילו לפרק עניינים, ואז ניסו כאילו ליצור משהו חדש משלהם, אז אמרו, היום הקדוש שלנו זה יום... יום ראשון, דרך אגב, אותו דבר היה עם האסלאם. האסלאם גם כן שמרו שבת בהתחלה וכיפור, ובשביל שליהודים יהיה קל מאוד להצטרף, ראו שהיהודים לא מצטרפים, אז עברו מכיפור לרמדאן, יותר רציני, 40 יום, והחליטו את יום, במקום יום שבת, יום שישי. אז אתה טועל איזה כל מיני עניינים. עכשיו, בכל אופן, מה לנו ולניטל? הרי מחר בערב הם אומרים לנו, אל תלמדו. זה אני לא יודע, אני אולי ביידיש. אולי? כן. אבל לא יודעת מה הפירוש. אז מה לנו? זה השם של הכומר.
הסבירו לנו היום. איפה הסבירו? יש שם שיש פה שבע, בכל אופן, טוב, מעניין לברר מה זה. מה המקור לשם. אבל בכל אופן, מה המנהג שלנו? לשחק שחמט. למה? לשחק שחמט זה יותר טוב מללמוד. לשבת, ללמוד, גברים, זה ממש ביטול תורה. אז איך קבעו כזאת תקנה? יש הרבה שמסבירים את זה, אני אתן הסבר של הרבי. הרבי אמר שבשעות האלה בעולם, הלימוד התורה הרי הוא מוריד חיות אלוקית לעולם. והרי ידוע שהקליפות יונקות מהחיות האלוקית שיורדת פה לעולם. אז במילא, כאשר יש את ביום שהוא נולד, שזה אבי אבות התאומה כביכול של הדת הזאת, שהוא נולד באותו יום, באותו רגע, כאשר אנחנו לומדים תורה, אז הקליפות, כיוון שיש להם דומיננטיות מאוד גדולה באותם שעות, עד חצות שמה, עד חצות הלילה, אז מבחינה, איך אומרים, זה רעיון קבלי, לא לומדים. כי ברגע שאתה לומד, אתה מכניס חיות. והרבי הרשב אמר ש... שלא יהיה להם מאיפה לינוק? שלא יהיה ניקה לחיות, הרי הקליפה אין לה מציאות משל עצמה. היא יונקת מתוך הפרי, מתוך הקדושה. ולכן... ממחר, כן. 23, לא, הם הולכים לפי לועזי. 25. אנחנו הולכים לפי... הם הולכים לפי הלועזי, אחר כך יש... אז זה הסיבה. אבל בכל אופן, יש הסבר חסידי מאוד מאוד יפה. שזה עניין של ביטול. שאנחנו, איך אומרים, יש גם עניין, יש גם עניין לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בלי שאנחנו מבינים. וזה מה שקורה בניתן, שם מתבדי ביטול. אומרים לך כל השנה תלמד, פתאום אומרים לך כמה שעות, אל תלמד. והרבי הרשב היה אומר שהוא לא אוהב את אלה שעושים את עצמם, כמה זה קשה להם, איזה מסכנים, הם לא יכולים ללמוד כמה שעות בניתן. כן, לא היה אוהב את האנשים האלה, ככה מובא על הרבי הרשב, שהוא אמר, למה? כי זה הציווי, הציווי עכשיו זה הנהגה חסידית, זה הנהגה של זה, אנחנו לא מבינים בקבלה, לא מבינים בשפע, לא מבינים קדושה, יניקת הקליפות, ככה זה הסבירו לנו שזה העניין, אז באותו זמן אנחנו לא לומדים.